שלום לכם, ערב טוב. הטפטוף המטריד והמפחיד של האש מעזה נמשך גם היום, שישה שיגורים לעבר חוף אשקלון והנגב המערבי, ועד עתה, היום לפחות, ללא תגובה ישראלית. זה נמשך גם לפני כשעה. תמיר סטיינמן, כתבנו בדרום, גראד שמשוגר לעבר באר שבע. נכון דני, אז כמו שאמרת, בשעה האחרונה רקטת גראד נורית לעבר העיר באר שבע, בירת הנגב. מערכת כיפת ברזל מצליחה ליירט את הרקטה הזו. תושבים רואים הרבה מאוד רסיסים שיפים באזור הזה. אנחנו סופרים משעות הבוקר שש נפילות בשטחי המועצה האזורית חוף אשקלון, בשער הנגב וכאן סמוך לסדרות, ואנחנו מדברים על הרבה מאוד מתח. חידוש הירי. לגבי לימודים, אז בשעות הצהריים הייתה החלטה של ראשי ערים בדרום, בבאר שבע, באשקלון, בגן יבנה, בקריית גת, לקיים את הלימודים, מחר לחזור ללימודים. עכשיו, כרגע, בשעה הזו, יש הערכות מצב בשיתוף פיקוד העורף, האם לקיים מחר את הלימודים? סימן שאלה. אנחנו כמובן נצטרך לעדכן בהמשך השידור, כן, דני. גם הלילה הזה מתוח בדרום. תודה רבה, תמיר. אחרי שהג'יהאד האיסלאמי איים אתמול להגדיל את טווח הירי, ניר דבורי, כיפת ברזל מגיעה גם לרחובות. כן, זה נכון, דני, ובימים האלה משלימים את הפריסה של הסוללה לא רחוק מן העיר רחובות. בעבר היא הייתה שם לצורך תרגול, צריך לומר, אבל עכשיו, נוכח האיומים של הג'יהאד האיסלאמי להרחיב את הירי לערים נוספות, היא מוצבת שם ותהפוך מבצעית. הערכה שבעקבות אירועי הימים האחרונים הירי הזה יימשך, ובמערכת הביטחון אומר לנו גורם בכיר לפני זמן קצר, מדובר בימים רגישים מאוד, ואף אחד לא יודע כיצד העניינים האלה יתפתחו בקרוב. ניר, תודה רבה לך. האם ישראל מתכוונת לתקוף את הגרעין האיראני? בעוד הוויכוח הציבורי הולך ומתלהט, התבטאות יוצאת דופן של אחד מחברי השמינייה,